בדיקת קורונה כפולה באשדוד, אני רוצה מאוד שתיעלם את המגפה בצורה מטיפה. מה קרה מתן כך שהוא מתעטש כל הזמן? צו צו, כמעט גמרנו את הנגיף ויאללה נעיף את המסכה, ואני צוחק חככה. לא בכוונה, בגלל שאני שונא את המצב. מה זה חצב שגדל בסתיו וגודל של התג? מוסר וכהן עוסק בכניסה ואני במוסר. כשחולמים על הסוף אני בשוק, זה אני ואני לא תימני, אני מרוקאי ואני גם מוזיקאי מפורסם, וויסם עזב את המערך. בדיקת קורונה כפולה באשדוד, ואני רוצה מאוד שתיעלם והמגפה בצורה מטיפה. מה קרה מתן כעס שהוא מתעטש כל הזמן? כמעט גמרנו את הנגיף ויאללה נעיף את המסכה, ואני צוחק חככה. לא בכוונה, בגלל שאני שונא את המצב. מה זה חצב שגדל בסתיו וגודל של התו? כניסה וכהן עושה כניסה ואני במוסה. כשחולמים על הסוף אני בשוק, זה אני ואני לא תימני, אני מרוקאי ואני גם מוזיקאי מפורסם דריסם עזב את המערך. בדיקת קורונה כפולה באשדוד, אני רוצה מאוד שתיעלם במגפה בצורה מטיפה. מה קרה מתן כעס שהוא מתעטש כל הזמן? כמעט גמרנו את הנגיף ויאללה נעיף את המסכה ואני צוחק חככה.